Aber die zocken wir ja. Zack? Was? Ja, aber die zocken. אני רוצה לבדוק איך אתה צועק. אני רוצה. לא, ככה. אך אתה לא יודע לצעוק? נכון. למה? אני אבא. יום אחד, בגן אחד, אליה זה בשעה... אם היא יודעת לצעוק, נכון? לא כל כך, לא שמעתי אותה. היא צועקת. ככה. אמא! למה בול יבא! ככה היא צועקת. ואני איך? וסבתא. וסבא. וחופה. מיהו מיהו. מיהו מיהו חופה? את בטוחה בזה? ותושה.